ערב טוב, הרב טייץ, אנחנו יכולים להתחיל. בהצלחה. תודה רבה, ערב טוב לכל הצופים והמאזינים. קצת חבל שאני לא יכול לראות אתכם, אני מקווה שאתם רואים אותי ושומעים אותי. אני נמצא בבית הרב קוק, בתוקף תפקידי כמנהל חינוכי של בית הרב קוק, ונתבקשתי הערב לדבר על זיכרון יעקב במלאת ל 138 שנים להקמתה, ובחרתי לשוחח איתכם על אירוע מיוחד שקרה באמת בזיכרון יעקב בעת מסע המושבות. מסע המושבות, אירוע מיוחד שאירע ב-1913, אולי נאמר כמה מילים, הסברת האירוע, להבנת העניין במה מדובר, ולאחר מכן ניכנס לסיפור המיוחד שהתרחש בזיכרון יעקב. אז נפתח אולי בסיפור על הרב קוק שהגיע לארץ ישראל בכ"ח באייר, תר"ס ד', 1904. הרב קוק היה בעצם מאנשי העלייה השנייה, ולחוף הים, כידוע, העליות שהגיעו לארץ ישראל הגיעו דרך נמל יפו, עלייה ראשונה, עלייה שנייה. נמל יפו היה שער הכניסה לארץ ישראל, והרב קוק מגיע ביום שישי, ומחכים לו על חוף הים שלוש קבוצות של אנשים. קבוצה אחת, הגיע ציבור חרדי שהגיע מירושלים, ששלח אותו היה אדרת, חותנו של הרב קוק, והוא מחכה לו, ממתין לו לקבל את פניו. הקבוצה השנייה הייתה חלוצים, חלוצים שהגיעו לארץ ישראל מהמושבות הקרובות ליפו, רחובות, ראשון לציון, גדרה, והם גם הם ממתינים לרב קוק. הרב קוק הגיע לארץ ישראל כי הזמין אותו להיות הרב של יפו, יפו במושבות, או אמור להיות לשמש ברבנות בתחילת דרכו ביפו. והקבוצה השלישית שממתינה שם על חוף הים, זה חיילים טורקים. חיילים טורקים שאז שלטו, השלטון הטורקי שולט בארץ, החיילים הטורקים גם הם נמצאים שם לשמור על הסדר, ומתנהל ויכוח מאוד מאוד חריף בין שתי הקבוצות, בין הציבור החרדי, אנשי היישוב הישן, לבין החלוצים, אנשי היישוב החדש, באיזו שפה ידבר הרב קוק. ציבור החרדי אומרים, הרב קוק ידבר בוודאי יידיש, בוודאי שייך, מגיע מליטה, מגיע מחוץ לארץ, השפה השגורה על לשונם של יעדי חוץ לארץ, יעדי הגלות זאת יידיש, ממילא הרב קוק בהחלט ידבר ביידיש. ומה זאת אומרים החלוצים, מה פתאום הרב קוק מגיע לכאן, מי שהביא אותו זה רבי יואל משה סלומון, הוא מגיע דווקא ליפו, יפו היא לא עיר המוגדרת עיר דתית, אלא יש בה מגוון רחב של אוכלוסייה, בוודאי הרב קוק ידבר עברית. במובן שהוויכוח הזה הוא לא היה ויכוח סרק, הוא היה ויכוח מאוד מאוד משמעותי, כיוון שכל צד בוויכוח בעצם רצה לנכס את האישיות ואת הפעולות ואת הדמות הזאת של הרב קוק אליו. אנשי היישוב הישן בהחלט רצו שהרב קוק יהיה דמות של יישוב ישן, שיחזק את היישוב הישן כאן בארץ, והחלוצים, אנשי היישוב החדש, הם בהחלט רצו שהרב קוק יחזק אותם, את המעמד שלהם, את העמדה שלהם, את תפיסת העולם שלהם כאן בארץ ישראל. באמת הרב קוק מגיע, יורד על חוף הים אחד עם משפחתו, הדבר הראשון שהוא עושה, הוא מנשק את אדמת ארץ ישראל. הדבר השני שהוא עושה, זה אומר ברכת שהחיינו, ושתי הקבוצות נושמות לרווחה. הציבור החרדי אומר, גזוק תברוכה, הרב אמר ברכה, דבר הראשון שהוא אמר כשכפות רגליו נוגעות באדמת ארץ ישראל, זו ברכה, זה דבר נפלא. והציבור החלוצי, אנשי יישוב החדש אומרים, הרב דיבר בעברית, הרב דיבר בעברית, מילים בעברית זה דבר נפלא. והנה המילים הראשונות של הרב קוק בארץ ישראל הם מילים בעברית. כך שיוצא
שבאמת הרב קוק בעצם לפי, בהתנהגות שלו נתן מענה למאווהים ולרצונות של שתי הקבוצות. אני מספר את הסיפור הזה מכיוון שהגדרנו את הנושא הישן התחדש והחדש התקדש. אין ספק שאנחנו חיים בתקופה של התחדשות של עם ישראל. 2000 שנה לא זכינו למדינה משלנו, לא זכינו למציאות של שלטון יהודי על עם ישראל, של עם ישראל ועל עם ישראל. וממילא המציאות המיוחדת והחדשה הזאת מצריכה מאיתנו חשיבה מחודשת, מצריכה מאיתנו לעסוק בנושאים שלא עסקנו בהם 2000 שנה, ולתת פתרונות הלכתיים ומעשיים גם לחיים פה בארץ ישראל, במציאות החדשה של שלטון יהודי והתנהלות של מדינה כמדינה, כבר לא קהילות נפרדות, קהילה פה וקהילה שם, אלא התכנסות של ציבור גדול שרוצה לחיות חיים יהודיים, ורוצה לחיות חיים של עם, של אומה, עם כל המשמעויות שלה. והרב קוק בהחלט הבין את הגודל השעה, ונשא על כתפיו את האחריות המאוד גדולה להוביל את המהלך הגדול הזה שנקרא שיבת ציון, ובמהלך הזה הוא בהחלט נוקט תפיסת עולם מאוד מיוחדת, תפיסת עולם שבאמת נותנת לנו הרבה הרבה כלים לעסוק בנושאים מגוונים שהתחדשו כאן. אנחנו עוסקים בעניינים של קיבוץ גלויות, מגיעים קבוצות שונות מארצות שונות, עם מנהגים שונים, עם התנהגויות שונות, והשאלה היא חיים ביחד, שאלה מאוד מאוד מורכבת, והרב קוק חושב על זה, נותן לזה פתרונות כאלה ואחרים. אחד האירועים באמת המיוחדים שאנחנו רואים שהרב קוק עשה, זה היה באמת המסע הזה, מסע המושבות, כפי שהכותרת מופיעה אצלכם פה בשיקופית, הוא באמת לקח לרב קוק לעשות את המסע 10 שנים אחר הגעתו לארץ ישראל. הוא יצא, כמו שאמרנו, הגיע לארץ ישראל ב-1904, ויצא למסע ב-1913, סוף 1913, ביוטט מרחשוון, כפי שכתוב כאן, ומטרת המסע הזו היה לכמה מטרות, לאחת המטרות, לא נרחיב על המסע עצמו הרבה, מכיוון שהזמן קצר, אבל בהחלט אחת המטרות הייתה לחבר בין היישוב הישן ליישוב החדש. ולכן הצטרף אליו גם הרב יוסף חיים זוננפלד, שנמצא כאן משמאל בתמונה, ראש העדה החרדית באותה תקופה של ירושלים, וכפי שאתם רואים כאן יש מפה, המפה הזאת היא, נראה אותה כאן בהמשך גם, בצורה יותר בולטת, המפה הזאת היא המסלול שהם הם ניהלו כאן בארץ ישראל. המסלול הזה הוא מסלול שעבר בכמה וכמה יישובים, בעצם כמעט בכל ההתיישבות החדשה המחודשת כאן בארץ ישראל. הנה רואים כאן את המפה, מפת המסע, 26 יישובים, 26 יישובים. בעצם המסלול בעצם מתחיל מירושלים, כי הרב זוננפלד נמצא כאן ברובע היהודי, חי כאן ברובע היהודי, הוא יוצא מכאן, מתלווה אליו הרב יעקב משה חרלאפ, הדמויות שמשתתפו במסע מופיעות בשיקופית הזאת, הרב יעקב משה חרלאפ, רבה של שערי חסד, תמיל מובהק של הרב קוק, הרב זוננפלד, הרב בלציון ידלר, המכונה המגיד הירושלמי, הוא גם היה המדריך של המסע, מכיוון שהוא כבר הכיר את המושבות, מדובר על מושבות העמק והגליל, והצטרפו עוד מספר אנשים, חלקם לכל אורך המסע, חלקם בחלקים מסוימים של המסע. אחד המממנים החשובים היה הרב הורוביץ, הרב יונתן בנימין הורוביץ, נציג הפקואם, שזה היה ארגון שתמך מאוד בהתיישבות בארץ ישראל, והוא גם עזר לממן את העלות של המסע. והמסע הזה באמת יוצא לדרך, הרב קוק באותה תקופה, כפי שאמרנו, גר ביפו, וממילא הרב זוננפלד שעולה על הרכבת, מגיע ליפו, ועולים, כמו שאתם רואים, על הדיליג'נסים, פה בתמונה רואים את הכרכרה הזאת עם הסוסים, המכונה דיליג'נס, והם יוצאים לדרכם. כמובן שהאירוע הזה נקרא מסע, מכיוון שבאמת הוא התנהל בצורה של מסע. זה לא היה כמו שאנחנו מכירים היום, עולים על רכב, מגיעים מנקודה לנקודה בכמה שעות, ובהחלט לא שייך להגדיר את זה כמסע, אבל כאשר המציאות היא מציאות שצריך לנסוע בקרקרה ולרכב על סוסים ועל חמורים ולנסוע ברכבת וגם בספינה,
כלי התחבורה שישמשו את כל המסע הזה, בהחלט האירוע הזה נקרא מסע, הוא ערך כמעט חודש ימים, כמעט חודש ימים, בעצם הסתיים בתזיין בכסלב, מה שהיה בשבוע שעבר, ביום רביעי, הסתיים המסע. והמסע הזה באמת עובר בכמה וכמה נקודות, תחילת דרכו בנקודה שהיא חדרה, התיישבות חשובה ומיוחדת, ואחר מכן, לאחר חדרה, המסע הזה בעצם מגיע לזיכרון יעקב. הוא מגיע לזיכרון יעקב ביום חמישי כף חשוון, וכאן בזיכרון יעקב, נגיע מיד לתמונות של זיכרון יעקב, כמה מילים על זיכרון יעקב. זיכרון יעקב היא נקודת יישוב שאליה הגיעו עולים מרומניה ב-1882, העלייה הראשונה. הנה אנחנו רואים כאן בתמונה את זיכרון יעקב. נקודת יישוב הראשונה בזיכרון יעקב הייתה גבעה בשם זמרין. זמרין, יש אומרים שזה שם מתקופת המשנה, והיה שם כפר ערבי בשם זמרין, והעולים האלה מרומניה, המשפחות שהגיעו מרומניה, מגיעים לאותה נקודה זמרין, ומתיישבים במקום. צריך לציין שהנקודה הזאת היא נקודת יישוב מאוד קשה, האדמה היא אדמה סלעית, אדמה הררית, יש בעיה של מים, כי הם נמצאים די בפסגת ההר, המים נמצאים למטה בניקוז של הגשמים שיורדים למטה לנחלים, ולכן הקושי הגדול של להעלות את המים מלמטה למעלה. כל הדברים האלה גורמים לאותה נקודת יישוב, לאותם מתיישבים, קושי מאוד גדול ביכולת ליישב את המקום, בעצם כמעט המקום ננטש. מי שיוצא לטובת המתיישבים זה הברון רוטשילד, הם פנו גם לברון הירש, אבל הברון הירש שלח את הנציגים שלו והם הציעו להם בעצם לעזוב את נקודת ההתיישבות ולעבור לארגנטינה, ידוע שהברון הירש הקים בארגנטינה מושבות ליהודים, והוא חשב שההתיישבות צריכה להיות בארגנטינה ולא בארץ ישראל, לפחות בשלב הראשון. ובאמת הברון רוטשילד לוקח תחת חסותו את מתיישבי גבעת זמרין, ומקים את הרחוב הראשונים, כפי שאתם רואים, רחוב המייסדים, עוזר להם להקים את רחוב המייסדים, ועל ידי כך הוא בעצם מסייע להם להקים את נקודת היישוב הראשונה, פה היישוב הקבועה, לא הראשונה, אלא הקבועה בזיכרון יעקב. בתמונה שאנחנו נראה כאן למטה מצד שמאל, היא תמונה מבית הקברות בזיכרון יעקב, היא תמונה ככה די מזעזעת, היא תמונה של קברים, קברים ללא מצבות, רואים כאן תמונה של מצבות ללא כיתוב, הרבה מאוד מן המצבות האלה, המצבות השוכבות, הן מצבות ללא כיתוב, מצבות קטנות, וכשאני ניסיתי לברר את משמעות המצבות האלה, אמרו לי כמה סברות שמדוע אין כאן בעצם שלטים, או אין כיתוב על המצבות. המצבות האלה הן מצבות של ילדים, ילדים שנפטרו בשנים הראשונות של זיכרון יעקב, כאשר באמת הקושי היה קושי עצום וגדול, היה גם בעיות קשות של רעב, של מחלות, המלאריה השתוללה, והיה קשה מאוד, לא הייתה אפשרות של ריפוי, ופשוט קברו את הילדים, יש פה ילדים שנקברו ממש בתקופת חייהם הראשונה, יש ילדים שבעצם היה כאן בזיכרון יעקב, היה מעין בית חולים כזה שהקים אותו דוקטור הלל יפי המפורסם, ולכן הביאו אליו מהנקודות התיישבות מסביב את הילדים, אבל השאירו אותם שם בבית החולים ולא ישבו על ידם, כי היו חייבים לחזור לבתיהם על מנת לעסוק כמובן בהתיישבות, על מנת לעסוק בפרנסה, אם הם היו לא חוזרים לביתם, אז כמובן שלא היה מי שידאג שם לבני המשפחה האחרים, ולכן אותם ילדים שנשארו בבתי החולים נפטרו, חלקם נפטרו,
ונקברו כאן אפילו לפעמים ללא ידיעת ההורים, ובוודאי לא ידיעה מיידית, אלא לקח זמן עד שהודיעו להם על מקום קבורתם, ואז כשכבר הגיעו כבר הדברים לא התאפשרו כדי ליצור מצבות מסודרות עם השמות. אז באמת התמונה הזאת, והמקום הזה באמת מסביר לנו עד כמה הקושי העצום היה של אותם מתיישבים, בהתיישבות הזאת כאן בזיכרון יעקב, אבל המתיישבים מתעקשים ונאחזים בקרקע, נאחזים במקום, ואנחנו ברוך השם זוכים למה שאנחנו זוכים היום, ליישוב הדבר הנפלא הזה שנקרא זיכרון יעקב. ואני ברשותכם רוצה לחזור למסע המושבות, ובמסע המושבות כאשר מגיעים הרבנים למושבות, הם עוסקים בכמה וכמה נושאים. המטרה שלהם גם לעסוק בענייני יהדות והצביון היהודי של נקודות ההתיישבות, ואנחנו כאן רואים שני מפעלים גדולים שהברון רוטשילד הקים למתיישבי זיכרון יעקב. המפעל האחד נמצא למטה, זה כמובן היקב, היקב הגדול של זיכרון יעקב, והבית הבד, בית הבד שגם הוא ייצר כמובן שמן, והרבנים נדרשים לשאלות הלכתיות, והדברים המיוחדים שהם באמת התחדשות מאוד גדולה, זאת באמת השאלות ששייכות דווקא להתיישבות החדשה בארץ ישראל, ואלו הם מצוות התלויות בארץ. 2000 שנה ישבנו בגלות, כל הנושא של תרומות ומעשרות היה נושא שלא היה מעשי, היה נושא מופשט, אנשים לא ידעו על מה מדובר בדיוק, יכול להיות שלמדו את הנושא, אבל לא ידעו, לא הצטרכו לממש אותו, ולכן הדברים, פרטי הפרטים, כאשר מגיעים לדברים באופן מעשי, מצריכים התייחסות הלכתית מאוד מדוקדקת ומדויקת, והרבנים נדרשים באמת לסוגיות האלה, למשל בנושא של בית הבת הייתה שאלה, האם אפשר להפריש מהמוהל על השמן, ידוע שבשמן ישנה כמות של מים, וכאשר מפרידים את המים מן השמן כדי לזקק את השמן, שיהיה שמן באיכות טובה, השאלה הגדולה אם לא הפרישו לפני כן, תרומות ומעשרות, האם ישנה אפשרות להפריש מן המוהל על השמן, וזאת סוגיה מורכבת ולא פשוטה, והרבנים נדרשו לסוגיה הזאת, וסוגיות נוספות אחרות, בייצור הזה של היין, שבעצם הייצור הזה הלך לכל המושבות או לכל ההתיישבות בארץ ישראל, כולל אנשי היישוב הישן שגרו בירושלים ובערים בארבעת ערי הקודש, וכמובן שהרבנים רצו לדעת האם ההפרשות הנצרכות והמחויבות בארץ ישראל, האם הן נעשות וכיצד הן נעשות ומי אחראי עליהן. זו הייתה באמת התעסקות מאוד משמעותית בתוך המסע כולו, אבל גם כאן בזיכרון יעקב. ואנחנו עוברים לעוד סוגיה מאוד משמעותית שקרתה שם בזיכרון יעקב, שקשורה לבית הכנסת. בית הכנסת שאתם רואים כאן בתמונה מצד ימין, באמת הסיפור הוא מאוד מעניין כיצד הוא קם. כידוע היה חוק בתקופת האוטומנים שאסור לבנות מבנים ללא אישור, צריך אישור מהשלטונות, אבל במידה שנבנה איזשהו מבנה ויש לו כבר גג, אז לא, אין אפשרות להרוס אותו, אסור להרוס אותו. וכך אנשי המושבה, כי השלוש, ארבע שנים מהקמת המושבה, ב-1886, הם מקימים את בית הכנסת, אבל בצורה מאוד מעניינת. הם מתחילים לבנות את בית הכנסת, וכאשר החיילים הטורקים מגיעים, הם טוענים שזה בכלל לא מבנה לבני אדם, אלא זה עורבה, עורבה לסוסים, ולכן את זה אי אפשר להרוס, אין צורך להרוס, אין איסור לבנות עורבות, והם מקימים עד שלילה אחד, הם מיד באותו לילה, במשך הלילה כולו, עובדים במרץ ובונים את הגג. וכאשר החיילים הטורקים מגיעים למחרת בבוקר, הם כבר רואים שזה מבנה עם גג, ולפי החוק הטורקי אי אפשר להרוס, והמבנה הוכר, בעצם כבית כנסת. אנחנו רואים בצד שמאל לבית הכנסת, כפי שהוא נבנה, אבל בתוך בית הכנסת נבנתה בימה, שהיא יצרה ויכוח מאוד מאוד גדול,
אפשר לראות את הדברים פה בתמונות האלה, רואים את הבימה, הבימה נבנתה ליד ארון הקודש. ומה הבעיה בעניין? הבעיה היא שגם צורת בית הכנסת, אם שמתם לב, היא צורת בנייה של בסטיליה, מבנה מאורך כזה, והצורת בנייה הזאת וגם הבימה הם אלמנטים שהיו נפוצים מאוד באירופה, בעיקר במערב אירופה, בקהילות הרפורמיות. הקהילות הרפורמיות בעצם ניסו לחכות את הטמפלרים של הלא יהודים ואת המקומות עבודה של הנוצרים, והם בנו את בתי הכנסת שלהם כמו באותה צורה של הרפורמים, באותה צורה של הנוצרים. והרבנים מאוד מאוד לא השלימו עם העניין הזה, מכיוון שהם טענו שזה באמת לא רוח ישראל. מבנה, בוודאי מבנה של בית כנסת, חייב להיות מבנה ברוח ישראל, ולא ברוח רפורמה, ולא ברוח של נצרות. ולכן, כאשר נבנה בית הכנסת בצורה כזאת, הוא נבנה כך, מכיוון שהפקידים של הברון, הידוע שהמושבות שהברון היה אחראי להם, שניהל אותם, זה היו הפקידי הברון, שהיו קשורים לרוח המתחדשת בצרפת, היו יהודים שקשורים, חלקם יהודים, חלקם אינם יהודים, אבל בוודאי היו מושפעים מאוד מאוד מהרוח המתחדשת שם במערב אירופה, והם בעצם הם אלה שהכתיבו את צורת בניית המקום, וגם הכתיבו את בניית הבימה ליד ארון הקודש. כבר לפני הרבנים, לפני הרב קוק ורב זוננפלד, כבר ניסו כאן לטפל בסוגיה הזאת, הרב מהוליבר והרב נפתלי הרצלוי, הרב נפתלי הרצלוי היה הרב של יפו לפני הרב קוק, הרב קוק החליף אותו, והם במתכתבות עם אנשי הוועד, אנשי הקהילה של זיכרון דרשו, להזיז את הבימה למרכז בית הכנסת, אבל הם לא נענו, הוועד קצת חשש מהפקידים, והוא לא פעל לטובת העניין. כאשר הרבנים מגיעים לכאן, כפי שאמרנו בערב שבת פרשת תולדות זה היה, הם דורשים, בישיבה הראשונה שלהם עם הוועד, הם דורשים בדרישה חד משמעית להזיז את הבימה למרכז בית הכנסת. הוועד שוב מתווכח וטוען שזה לא אפשרי, שזה בעייתי וכן הלאה, הרבנים עומדים על דעתם, והם דורשים באופן חד משמעי לטפל בנושא, ובאמת בסופו של דבר מקבלים הבטחה מראש הוועד שהבימה תועבר, והבימה, השולחן, הבימה עצמה היא בימת עץ, בנויה, אי אפשר להעביר אותה ביום אחד, צריך לפרק, אבל השולחן, שולחן שנמצא כאן על הבימה, השולחן הזה הוא עבר למרכז בית הכנסת. הרבנים בליל שבת, שבת מגיעה, זה היום שישי שהם הסתובבו שם בכל ה... ביקב ובבית הבד, בליל שבת הרבנים מחליטים שהם לא באים להתפלל בבית הכנסת, מכיוון שיש את התקלה הזאת של הבימה, והם לא יכולים להיכנס לבית כנסת שיש את התקלה הזאת שם, והם מתפללים באכסניה, באכסניה שהוכנה בעבורם, נקרא מלון גרף, מלון גרף שנמצא לא רחוק מבית הכנסת, ובאמת מתפללים שם בליל שבת. דבר מאוד מעניין, ראש הוועד חשב שרוב הקהילה תבוא להתפלל לבית הכנסת, ומעט התפללו איתם, להפתעתו, כמעט כל הקהל של זיכרון יעקב מגיע להתפלל עם הרבנים במלון גרף, וכמעט אף אחד לא מגיע לבית הכנסת, וראש הוועד מבין שיש לו מאבק לא פשוט, והוא צריך על דעת הקהל, והוא צריך לדעת איך לגייס לטובתו את הרבנים ואת המציאות הזאת, איך להתנהל מולה. ובאמת למחרת בבוקר, ראש הוועד מגיע מוקדם מאוד לאכסניה, הוא מבקש מן הרבנים, ממש בתחינה ותחנונים, שיבוא להתפלל בבית הכנסת, הוא עומד טוען שזה יחזק מאוד את כל שמירת המצוות וכל שמירת הדת והיהדות, שמתפללים בבית הכנסת, והנה הוא כבר פעל להזיז את השולחן, והאירוע הזה בהחלט יכול לרצות אותם, וזה מהלך ראשון בעברת המציאות הזאת,
המציאות הזאת של הסרת המפגע הזה שנקרא הבימה. הרב זוננפלד בתחילת התפילה לא הולך להתפלל בבית הכנסת, אלא הוא הולך להתפלל עם מניין חסידים שהתפלל בבית הספר של המקום, ואילו הרב קוק בסופו של דבר הולך לבית הכנסת, אבל הוא מבקש לקרוא גם לרב זוננפלד, אומר שהם צריכים להיות ביחד באחדות דעים, ובאמת הרב זוננפלד מגיע אחרי תפילת שחרית, הוא מגיע לתפילת מוסף, והרב קוק עולה על הבימה ודורש דרשה חוצבת להבות אש, על שני דברים, על שני נושאים, אחד באמת על כל הנושא של ההתבוללות, שהוא יוצא נגד ההתבוללות הגדולה של היהדות בכלל, בכל מיני מקומות, בארץ ישראל בפרט, ומתעסק בדבר השני, שהוא חיזוק מאוד ההתיישבות של החלוצים מארץ ישראל, מדבר בשבחם, מעודד אותם ומחזק אותם, ובאמת תומך בעשייה הגדולה של יישוב ארץ ישראל שהם עושים. הדרשות האלה של הרב קוק באמת עוררו מאוד מאוד את הקהל, ובמוצאי שבת נערכת ישיבה משותפת לוועד, ולרבנים, כאשר שוב הדרישות בכמה נושאים, הדרישות עולות, דרישה אחת בנושא הזה של שמירת התרומות ומעשרות והקמת הגופים שיוכלו לפקח על הפרשת התרומות ומעשרות במפעלים השונים, הדרישה השנייה נסבה סביב העניין של חינוך, הייתה בעיה גדולה מאוד של חינוך תורני, כאשר במוסדות החינוך שהוקמו, היו חלק מהמורים, מורים שלא שומרי תורה ומצוות, וגם ההסתדרות המורים בעצם שהוקמה כאן בזיכרון יעקב, היא מובילה קו של יותר חינוך כללי, פחות חינוך דתי. ולכן הורידו הרבה מאוד ממקצועות היהדות שנלמדו, והציפיות של המשפחות שבאמת המוסדות החינוך ייתנו מענה לתורניות של הילדים, ליראת השמיים, לחיזוק יראת השמיים, קצת לא נענו, אז הרבנים באמת מעלים את הסוגיה הזאת בפני הוועד ודורשים שני דברים, דורשים דבר אחד, שיקימו מוסדות תלמודי תורה למי שמעוניין בזה, למי שרוצה, מוסד של תלמוד תורה שיכול לתת מענה רציני ללימוד תורה וליראת שמיים, לחינוך ליראת שמיים, וגם במוסדות האחרים, הרבנים בעצם דורשים שיהיו אנשים שילמדו יהדות בצורה של מסורת ישראל ולא בצורות אחרות, לא צורות מודרניות, אלא ילמדו את מסורת ישראל כפי שנלמדה לאורך ימים ושנים. והסוגיה השלישית היא הסוגיה הזאת של הבימה שוב שעולה ומתבקשת כאן בדיון הזה, והרבנים שוב מבקשים את ההתחייבות החד משמעית של הוועד ובראשם ראש הוועד, שהבימה הזאת תישאר במרכז האולם, וכל הבימה תזוז מעל יד ארון הקודש למרכז האולם, והם אפילו פוסקים שכרגע ברגע שהזיזו כבר את השולחן, אסור להחזיר אותו למקומו הקודם, מבחינת מעלין בקודש, השולחן הגיע למקומו הנכון מבחינה הלכתית, ולכן אסור להחזיר אותו למקום הקודם שלו, ומתנהל על זה די ויכוח סוער, אבל הרבנים לא מבטרים ולא מוכנים לזוז מהפסיקה הזאת, ובאמת בסופו של דבר ראש הוועד מתחייב שהוא יביא את העניין, לדיון בפני הקהל, והוא מקווה שהם יפעלו שההחלטה הזאת תהיה באמת החלטה נכונה סביב העניין. היה כאן בבית הכנסת, היו עוד שני דברים שעליהם התרעמו הרבנים. דבר אחד היה בקיר האחורי, שאנחנו לא רואים אותו כאן. בקיר האחורי הייתה כתובת של פסוק, ואהבת לרעך כמוך, שנכתבה בצרפתית, הייתה כתובה בשפה הצרפתית. ודבר שני, נערכו חופות בתוך בית הכנסת. ושני הדברים האלה גם הרבנים ציינו את זה שיש צורך לשנות את העניינים האלה, מכיוון שבוודאי לא שייך בבית כנסת לכתוב בשפה זרה, בוודאי לא פסוקים, וגם ענייני החופות, ידוע שמנהג יהודי אשכנז, אשכנזים לא עושים חופות מתחת לגג, אלא מתחת כיפת השמיים, אז הייתה דרישה שהחופות גם לא יעשו בתוך בית הכנסת, אלא מחוץ לבית הכנסת.
יש לציין דבר מאוד מעניין. מבחינה הלכתית צרופה, עניין הבימה הוא לא בהכרח דבר אסור. הוא לא אסור, זה יותר עניין של אווירה. לא, אין איסור מוחלט לשים את הבימה. יש שיטות, בוא נאמר כך, יש שיטות שמתירות לשים את הבימה ליד ארון הקודש. יש תשובה של רב משה פיינשטיין בעניין. אבל ההתעקשות של הרבנים, ובראשם הרב קוק, אפילו יותר מרב זוננפלד, הייתה סביב העניין המיוחד הזה, מה משפיע על התנועה הציונית, מה משפיע על המהלך הציוני, האם תרבות זרה, האם תרבות אירופה היא זו שמשפיעה כאן על כל ההתנהלות הציונית שמתחדשת בארץ ישראל, או תרבות ישראל, וזה בעצם מביא אותנו לימים האלה, שאנחנו עוסקים בחנוכה מול תרבות יוון. אז השאלה היא, האם תרבות יוון היא התרבות השולטת בהתנהלות החיים של העם היהודי, עם ישראל, או שעם ישראל נשאר נאמן למסורת אבותיו, לתורת ישראל ומנהגי ישראל, וזה חזר על עצמו, אנחנו רואים בימים ההם בזמן הזה, וחזר על עצמו גם במסע הזה, במסע המושבות, כאשר הרבנים באים והרב קוק דורש בתקיפות בעצם ואומר, אתם חייבים שהאלמנטים, בוודאי במקומות של קדושה כמו בית כנסת, האלמנטים הזרים, ההשפעה הזרה לא תהיה, לא, היא לא זו שתכריע והיא לא שתופיע, והרב קוק עומד על זה בכל תוקף. וזה באמת אחד הדברים המיוחדים, אם אנחנו מדברים על הישן שהתחדש וחדש שהתקדש, אז באמת אחד הדברים שהרב קוק במסע הזה, במקומות השונים שהוא בא, מגיע לבקר, עומד על כך שהאפיון, ההווי, המציאות שחיים בה, החלוצים החדשים שעושים מעשה נפלא, מעשה חשוב מאוד, מעשה שלא נעשה 2000 שנה, אבל האווירה צריכה להיות אווירה של מורשת ישראל, של מסורת ישראל, ולא אווירה אחרת שלקוחה מרוחות זרות ומהשפעות זרות, שונות מכיוונים שונים. וישנו סיפור מאוד מעניין, הנה אפשר לראות כאן, הנה בעצם יש כאן בתמונה, אפשר לראות את הכיתוב ואהבת לרעך כמוך, וגם הכיתוב של שמע ישראל, השם אלוקינו אחד, כפי שאתם רואים, כיתובים האלה היו כתובים בצרפתית, והם כמובן שונו וכתובים היום בעברית. ורק רציתי, סיפור אחד שקרה שם בזיכרון יעקב בליל שישי, כאשר הרבנים הלכו, בעצם הלכו לאכסניה שלהם אחרי הוויכוחים שהתנהלו בינם לבין הוועד, הם הלכו לאכסניה שלהם, אכסניית גרף, למלון גרף, ושם ישנו סיפור מאוד יפה, וברשותכם אקריא לכם כמה קטעים ממנו, לא ארחיב הרבה, אבל הסיפור מופיע בספר שנקרא האיש נגד הזרם של הרב שמואל אבידור הכהן, שכתב סיפורים על הרב קוק, על מהלך חייו, והוא מתאר באופן באמת מיוחד את המסע הזה וגם את מה שהראה בתוך המסע. אז בלילה הרב קוק לא יכול היה לשכב לישון, הוא עסק בסוגיה הזאת של הפרשת תרומות ומעשרות של המועל על השמן, וחיפש לכך מקורות, איך אפשר להתיר וכן הלאה. ספרים לא היו בידו, אבל אנחנו מכירים את גאונותו האדירה וגדלותו בתורה, שבעצם הדברים נמצאים הרבה בראשו, אז הוא ישב וחשב על הפתרון לעניין הזה. ככה בשעת חצות לילה, או קצת יותר מחצות לילה, הרב קוק שומע וכך הוא מתאר הרב אבידור הכהן. שירת הפועלים נתקע אותו מפלפולו. הוא ניגש לחלון, הפשיל וילון הבד, והספיק לראות את השרים. הם נסעו בעגלה רתומה לסוסה, בידיהם סלים מנצרים כלואים ומזמרות, הם בוודאי נוסעים לקרמים, קרמי המושבה, הרהר לעצמו. וחידד אוזניו לקלוט יפה יפה כל צליל וכל הגה משירת העמלים שלהם. בעצם הרב קוק שומע את אותם חלוצים שקמים ממש מוקדם, או אפילו באמצע הלילה, כדי לצאת ולעבוד את האדמה, הרב קוק שומע אותם כשהם נוסעים בשירה ובשמחה לעבודה. לכל השירה שהלך וגבה, ככל שעגלת הפועלים רחקה מהמקום, התעוררו בינתיים חבריו הרבנים.
הם יראו ליטול ידיהם מקדי המים שהכינו סמוך למיטותיהם, ולא הבחינו בעגלי הדמה שמחה אותה שעה מעיניו. כל נגינה מהיכלות עליונים שמעתי והיקץ, אמר רבי יעקב מוישה, שעמד באמצע החדר וניגב בעדינות לזגוגיות משקפיו. יפה שמה, יפה שמה, נענה הרב וחייך במלוא פניו, שהיו אותה חברות ביותר. כלום גם הרב שמע אותה נגינת קודש? שאל רבי יעקב מוישה למראה חיוכו הטוב. בוודאי, בוודאי, מי שזוכה, מאזין ומבחין, המשיך לדבר סתומות. הרב הביט בשני האנשים שהתעוררו, ואחד מהם, רבי יוסף חיים זוננפלד, אומר, הגיע הזמן לתיקון חצות. אז הרב קוק עונה לו, אבל תיקון חצות שלנו לא יעלה ליחידי וראשון במקום. כבר קידמו אותנו הלילה בעריכת תיקון חצות בזיכרון יעקב. עורכי חצות בזיכרון יעקב, שאל רבי יוסף חיים בתמיה. כן, כן, עורכי חצות בזיכרון יעקב, השיב הרב קוק בניחותא. והרב מיפו היה באותו מעמד, חזר ושאל רבי יוסף חיים. לא הייתי באותו מעמד, ענה הרב, רק מרחוק עקבתי אחריו. ואז רבי יעקב מוישה חרלאפ כותב, כלום יש קשר בין אותה נגינת קודש ששמע בחלומו, וטרם הקיצו הקיצו לאותם דברים על תיקון חצות שהרב מדבר אליהם עתה? כן, הראה לילה בזיכרון יעקב משהו נעלה וסתום, שרק הרב ראה אותו. אבל מהו הדבר הזה? למה התכוון הרב כשהוא מדבר על אורחי תיקון חצות בזיכרון יעקב? הסיפור הזה בא לבטא באמת את תפיסת עולם האדירה וגדלותו העצומה של הרב קוק, שבאמת ראה בעבודת האדמה ובחידוש ההתיישבות בארץ ישראל, ראה בהם לא רק את העניינים הטכניים החומריים, אלא ראה בהם את הקדושה האדירה של חזרת עם ישראל לארצו. ומתוך הראייה הגדולה הזאת, באמת, הוא ידע להתחבר אל החלוצים, ידע לרומם אותם, ידע לאהוב אותם אהבת אמת, אהבה שאינה תלויה בדבר. ומתוך הגישה המיוחדת הזאת, באמת הם גם ידעו להתחבר אליו. אין ספק שהרב דרש מהם להתחבר למורשת ישראל ולמסורת ישראל, כפי שראינו בסיפור הזה של הבימה, ובדברים נוספים אחרים של שמירת השבת ושמירת הכשרות. אבל כל הדברים האלה, הרב קוק ידע לומר אותם מתוך אותה גישה עמוקה מאוד, שאינה גישה שטחית של אהבה שטחית. הרב תמיד היה אומר שהאהבה שלו לעם ישראל בכלל, וגם לחלוצים שאינם שומרי מצוות, היא לא כמו אהבה של שהיא חיצונית, היא אהבה כמו שרב לוי יצחק מברדיצ'ב, כך הוא היה אומר. רב לוי יצחק מברדיצ'ב היה סנגורם של ישראל, היה מסנגר על עם ישראל, והיה תמיד אומר, הנה ריבונו של עולם, תראה את בניך, שאפילו בזמן שהם מזבטים את העגלה, הם הולכים עם טלית ותפילין. כמובן שהמציאות הייתה שבזמן התפילה, היו יוצאים החוצה לזפט את העגלות. אבל זה סוג אחד של סנגוריה. הרב אמר, אני לא מסנגר על עם ישראל מהפן הזה, אני מסנגר על עם ישראל מהצד של כולך יפה רעייתי ומום אין בך. דהיינו, אני יודע להבחין בפנימיות העמוקה של כל יהודי ויהודי, ולראות את הקדושה האדירה שנמצאת בו, את הקדושה האדירה שיכולה להתגלות. ולכן מתוך כך אני אוהב את עם ישראל, ואני מסנגר עליהם, ואני רוצה לרומם ולחבר אותם למציאות הזאת החדשה של גאולת ישראל ושל שיבת ציון. ובאמת, בתוך כל המסע הזה הולך ומתגלה הפן הזה המיוחד של ההסתכלות הזאת המיוחדת, לא לחינם לרב קוק נקרא בקיצור הראייה, בהחלט הייתה לו ראייה רחבה ועמוקה ביותר, ומתוך הראייה הזאת באמת הוא שומע ורואה את הדברים וכותב, רואה ושומע וכותב את הדברים, ומתוך הכתבים שלו בהחלט אפשר ללמוד הרבה מאוד על איך אנחנו יודעים וצריכים מצד אחד את החידושים הגדולים שסובבים אותנו, ומצד שני לדעת לחבר את הישן עם החדש דרך הקדושה. הישן יתחדש, החדש יתקדש. נשמח לענות לשאלות, אני רואה שיש כמה הערות. אם ישנם שאלות שרוצים לכתוב, אני אנסה ואשתדל לענות כמיטב יכולתי.
הייתי באמת הערה נכונה, טעיתי במינוח לא בסטיליה, אלא בזיליקה, אמת ויציב. יש עוד איזשהם שאלות או הערות, נשמח לענות. אז אני רואה שאין. תודה רבה לכם, שיהיה חג חנוכה שמח, בשורות טובות, ישועות ונחמות וכל טוב.